שלום לכולם. אני רוצה להראות לכם היום מוצר שהגיע אלינו ממש רק אתמול. מוצר חדש, תמס נייד קטן, שני סוגים, אחד שמניחים אותו ואחד שמחזיקים אותו ממש מזכוכית מגדלת. יש לו ידית והוא עגול והוא ממש מגניב. אז אני אראה לכם אותם ואז ניתן לכם הצעה ממש טובה. חשוב לי להגיד שאנחנו רואים חשיבות לתת לכם לנסות, ואם יש מישהו שמעוניין פשוט לקחת אותו לאיזשהו שבועיים להתנסות, אז גם לזה יש אפשרות. אז בואו נראה את התמסים החדשים, הניידים, הקטנים שהגיעו אלינו. הנה המוצר שלנו, ותשימו לב לגודל הפיזי שלו. הוא ממש קומפקטי, מחזיקים אותו ביד, אין לו כמעט משקל, וכשאני רוצה להשתמש בו, המטרה שלי בגול הגובה הזה זה כדי שאני אניח אותו על הנייר, הוא פשוט יהיה מונח מדויק למקום שאני צריכה. אז אנחנו עכשיו נניח אותו על הנייר, והנה אתם יכולים לראות שכרגע אנחנו רואים תמונה מהעיתון, שהוא בצבע הטבעי של הנייר, וזה מה שאנחנו עושים במצב של צבע כדי לראות תמונות. וכשאני ארצה ללכת ולקרוא משהו, אני אגיע לאזור הטקסט. ופה אני כבר נדרשת לכוון לעצמי את הנוחות. אז מה שאני אכוון פה זה את הגודל, ופה אפשר להחליף בין ההגדלות. כל לחיצה תגדיל לנו את הטקסט. הנה זה 4, הנה זה 6, הנה זה 8, ועוד לחיצה אחת תביא אותנו לכפול 2 הראשוני. למי שזה טוב זה טוב, מי שרוצה להגדיל יגדיל. וגם יש לנו אפשרות לכוון את הקונטרסט. כלומר בלחיצה אני יכולה לקבל גם צבע טקסט. כרגע אנחנו בצבע אפור, רקע שחור, רקע עוד יותר חזק שחור, ורקע לבן מאוד קונטרסט, וחזרנו לצבע הטבעי. המוצר השני שאנחנו רואים פה זאת אותה מגדלת, אבל פה יש לנו ידית אחיזה. במקום להניח, אנחנו נחוז את זה ביד שלנו, במרחק מה. זאת אומרת, לא מניחים ממש צמוד לנייר, אלא במרחק מה מהנייר. וזה ממש עובד כמו זכוכית מגדלת, שאני ארצה לראות טוב, אני אצטרך להתקרב, ואז לראות שוב, אנחנו רואים כרגע בצבע טבעי, תמונה, וכשאני ארצה להתרחק, אני מאבדת פוקוס. לכן צריך לשמור על המרחק הנכון, כמו בזכוכית מגדלת, ואז התמונה ברורה וטובה. ואותו דבר, אנחנו רוצים לקרוא עכשיו משהו, אנחנו נלך לאזור הטקסט, ונתאים לעצמנו את הגודל על ידי לחיצה בכפתור הסגול. כל לחיצה תביא לנו את ההגדלה, כפול 2, כפול 4, כפול 6 וכפול 8, וחזרה עוד אחד יגיע למספר 2, וכל אחד יתאים לעצמו את הגודל, ולחיצה על הכפתור השני תביא לנו את הקונטרסטים. כל לחיצה משנה רקע לבן, רקע שחור, רקע שחור יותר חזק, רקע לבן יותר חזק, וחוזרים חזרה לצבע הטבעי. המוצר הזה, גם הוא וגם השני, כמובן נטענים, משמשים ממש כמו זכוכית מגדלת, והשנייה כמו בועת הגדלה, קל לשימוש, איכותי וממש נחמד מאוד. אז זה המוצרים שלנו להיום, ואתם מוזמנים להתקשר כדי לקבל פרטים. אפשר לנסות אותו למשך שבועיים, או לקנות אותו במחיר ההשקה שאנחנו נציג לכם. אז שיהיה יום טוב ותודה, נתראה בשבוע הבא.